שבוע טוב קהילה מחושבת, מה שלומכם? ברוכים הבאים לערוץ שלי, ברוכים כל מי שמצטרף חדש, כולכם welcome. אם אתם חדשים אני אשמח שתצטרפו אליי, ואם אתם ותיקים, כל האהבה שלי אליכם. אז קודם כל שבוע טוב. עוד כמה ימים יש לנו את ראש השנה, ומחכה לכם הפתעה קטנה שקשורה לדבש, אבל זה יגיע עוד כמה ימים. בינתיים, בואו נתחיל עם הקלף השבועי שלנו. שיהיה לנו שבוע מבורך. קלף שני גביעים. כאשר קלף שני הגביעים מגיע, לרוב זה מעיד על שותפות הבנויה על איחוד כוחות, חיבור חזק ושותפות מאוזנת ושווה. שני הגביעים מייצגים חיבור חיובי, מערכת יחסים שוויונית והרמונית, כמו גם שותפות הבנויה על מיזוג כוחות. חילופי הכוסות בתמונה מצביעים על כך שרגשותיו של כל אחד מהצדדים שזורים ברגשותיו של האחר. ולרגשותיו של כל אחד מהמשתתפים יש השפעה עמוקה על האחר. השמחה שבשניים הופכת לאחד. קלף זה מזמין את האני להפוך לאנחנו, ויכול להצביע על נישואין, הצעה, אירוסין, או מאידך על שותפות עסקית, על ידידות, חברות אמיתית, לאו דווקא בקטע רומנטי. זה יכול להיות עסקי, זה יכול להיות אפילו חתימה על חוזה בדירה חדשה, משהו של חיבור מושלם. ברמה העמוקה יותר, הקלף הזה בעצם מזמין אתכם להרגיש שהאהבה היא החיים עצמם, והחיים שלכם יכולים להתמלא באהבה אם רק תיתנו לה לזרום דרככם. כאשר זה יכול להתבטא במספר אינסופי של דברים. מבחינת האהבה, שני הגביעים מעודדים אתכם כעת להתמסר לאהבה הקיימת בחייכם. הקלף מייצג מחויבות, זוגיות מאוזנת ואהבה. אבל זה לא אומר שלא תצטרכו לטפח את האהבה שלכם כדי שהיא תימשך. הקלף רק מצביע על כך שאהבה וחיבה אמיתית נוכחים בחייכם, אבל עליכם להעצים אותה כל הזמן. אם מדובר על עבודה למשל, אולי תשימו לב שאנשים סביבכם מתחילים להעריך אתכם יותר. תרגישו כי יש שם כבוד הדדי, כלומר יהיה לכם יותר נוח במקום עבודה שלכם. אם אתם מחפשים הזדמנויות עבודה חדשות דווקא, הקלף עשוי להיות סימן מבשר על הצלחה. כאשר מדובר על כספים, הקלף מתייחס להוגנות ואיזון. המשמעות היא שכעת אתם יציבים כלכלית, ויש לכם את כמות הכסף הנכונה להתמודד עם ההתחייבויות שלכם. מבחינה רוחנית, כי הקלף הזה הוא מאוד מאוד רוחני, הוא בא בעצם להגיד לכם, חברים, אתם מאוד אהובים מסביב, אנשים באמת מעריצים אתכם, אתם מגנט לאנשים. כמו שאתם מקבלים אנרגיה חיובית מהיקום, תיתנו אותה לכל עבר, לא משנה מי מולכם. תחלקו כמה שיותר, תחלקו ותחלקו ממה שיש לכם כמה שיותר. זה רגשות, זה כיף. ככל שתיתנו יותר, תקבלו עוד הרבה יותר. קלף 5 מחומשים, 5 מטבעות. קלף זה מציג תקופה בה אתם חווים דאגה ופחד מאובדן. הקלף הוא תזכורת לכך שבסופו של יום, לא משנה כמה לדעתכם הדברים יציבים, השינוי היא הדבר היחיד שקבוע באמת. 5 המטבעות מזמינים אתכם לשקול מחדש את הנקודה אליה הגעתם. לבדוק האם נקשרתם אל דבר חומרי או פיזי מסוים, ועד כמה באמת אותו הדבר חשוב לכם. נראה כי עכשיו הזמן שלכם לבדוק את סדר העדיפויות שלכם, והאם אתם נאחזים חזק מדי ברכוש שלכם ומאפשרים לזה להשתלט עליכם. קלף זה מייצג תקופה של דאגה ומתח בכל הקשור לחומריות בחיים. ייתכן ואתם מודאגים ממה שיכול לקרות, ומתנהגים כאילו זה כבר קרה. קלף זה מציג התמודדות עם האמת שלכם. תחשבו עם עצמכם, מה מדאיג אתכם באמת? קחו את הזמן הזה כדי להתבונן בפחדים האלו לעומק. תוך הכרה מהיכן הם נובעים. אמנם כולנו צריכים דברים מסוימים כדי לחיות חיים נוחים. אבל אתם חייבים להיות פתוחים לכל השינויים בחיים וחייבים להיות מסוגלים להסתגל לכל מצב שיגיע. קלף 5 המטבעות לעתים יכול להצביע על תקופה שבה אתם מרגישים לבד, כאילו אף אחד לא נמצא שם בשבילכם. אתם כאילו מחכים שאנשים יבואו עליכם, אבל בפועל לא באמת מבקשים עזרה. הדבר העיקרי שאתם חייבים לזכור הוא שתמיד יש עזרה ותמיכה מסביב כשאתם באמת צריכים אותה. אתם אולי מרגישים לבד,
אבל חשוב לזכור שאתם יכולים לשנות את זה. פשוט הושיטו יד. זכרו כי הדבר החכם לעשות כאשר אדם צריך עזרה, הוא לצאת ולבקש אותה. העזרה שאתם צריכים תגיע. קלף 5 הגביעים. קלף זה מתאר את מה שקורה כאשר אנו לוקחים את הרגשות של עצמנו ושל אהובנו כמובן מאליו. לעתים קלף זה מסמל קושי לשחרור של אדם מסוים מהחיים שלכם. נראה כי מצבים אלה מביאים תחושות כאב ולעתים אף אכזבה. אולי לקחתם מישהו או משהו מסוים כמובן מאליו, ועכשיו כאילו נשארתם עם תחושת ריקנות. ייתכן וקשה לכם לשחרר דברים בחייכם. לעתים אפילו אם אותם דברים או אנשים אינם טובים לכם, אתם עדיין מתקשים לשחרר. קלף 5 הגביעים מסמל אכזבה, ולעתים מאפיין את התחושות המגיעות כשדברים הולכים אחרת מכפי שציפיתם. במקום להתקדם אל נקודת מבט חיובית יותר, נראה שהקלף הזה אומר שאתם שוכנים בעבר, מעוררים שוב ושוב רגשות של רחמים עצמיים וחרטה. המשמעות של 5 הגביעים מצביעה כי ייתכן ויש לכם בעיות מסוימות בשחרור דברים שהיו בעבר. בנוסף נראה כי אתם גם לא מוכנים ללמוד מטעויות שכבר ביצעתם. בקלף נראים מים הנשפכים מהגביעים, כאשר המים לעתים מצביעים על כך שאולי החמצתם הזדמנות מסוימת. זה גם מראה שהבעיה היא בעצם רגשית ולא חומרית או כלכלית. כשהקלף הזה מגיע הוא בדרך כלל משקף אדם שכל כך שקוע בעבר שלו עד שהוא לא מסוגל להמשיך הלאה, וזה אומר שיש לו סיכוי מאוד גבוה להחמיץ הזדמנויות חדשות. הקלף בא להזכיר לכם להתמקד בדברים החשובים באמת בחיים, וכאילו שואל אתכם במה אתם הולכים לבחור או להתמקד. בקלף מוצגת דמות, ספק עצובה, ספק צנועה, עם 5 גביעים. 3 גביעים נשפכו, אולם 2 נותרו עומדים ומלאים. עכשיו נשאלת השאלה, האם תבכו על חלב שנשפך, או שתתמקדו במה שעדיין יש לכם ותמשיכו הלאה? זכרו כי הדבר החשוב הוא לראות היכן אתם שמים את הפוקוס שלכם, ולהבטיח שהפוקוס פועל לטובתכם. תפסיקו להסתכל לאחור, תתחילו להסתכל קדימה. 3 גביעים. כן, לפי החיוך שלה אפשר להבין שזה קלף של שמחה, חגיגה ואושר. בדיוק כמו שראינו אותן רוקדות. 3 הגביעים מגלמים שפע רגשי. הקלף מזמין אתכם לעשות את כל מה שאתם אוהבים ולאהוב את מה שאתם עושים. קלף 3 הגביעים נחשב לעתים קרובות כקלף של מפגשים. הוא מבשר על תקופה חברתית ותקשורתית מאוד. זו תקופה ליצירת מערכות יחסים הרמוניות בכל הרבדים בחיים. זה יכול להצביע על מפגש משמח עם חברים, קרובי משפחה, אנשים אהובים או מישהו אפילו שעבד איתו הקשר. בנוסף, הקלף עוסק בבילוי זמן איכות עם אנשים שאתם מוכירים בחייכם. הוא מייצג את מעגל החברים שלכם שאליהם אתם פונים כדי לקבל אהבה, חמלה ותמיכה, כשאתם הכי זקוקים להם. זה יכול להיות חברים ותיקים מהלימודים, חברים לעבודה, או אנשים שחלקתם איתם קשר לאורך השנים. נראה כי החיבור שלכם עם הקרובים לכם מביא איתו שפע והצלחה, וכאשר כולם עובדים יחד כמשפחה וחולקים מטרה ביחד לגבי מה שאתם רוצים להשיג, ההצלחה מובטחת. לעתים קלף זה מעיד על אירוע מסוים, מסיבה או חגיגה, בין אם שלכם או של מישהו שקרוב ללבכם. האירוע יכול להיות יום הולדת, חתונה, או כל אירוע משמח אחר, באופן כללי. מדובר בבילוי זמן איכות עם אנשים שאתם מוכרים בחייכם. לעתים הקלף בא בתקופה בה אתם חשים כי יש לכם מעט בעיות בחיים החברתיים שלכם דווקא. במידה וכך הדבר, הקלף בא לסמל שהכל יסתדר ובקרוב תפתרו את כל המחלוקות הקיימות. הקלף הזה מדבר על שמחה, חגיגה ואושר. אז לכו תחגגו את החיים. 8 גביעים. קלף 8 הגביעים מתאר מסע של שחרור מהעבר והתקדמות אל הפרק הבא בחיים. כאשר קלף זה מגיע, לרוב הוא מדבר על מצב של בחירה, ומצביע על כך שככל הנראה תבחרו לעזוב מצב שכבר לא עובד לכם. בין אם זו זוגיות, או מקום עבודה, או אפילו אזור מגורים. ייתכן ואתם חשים מעט עצב, אבל הפרידה הזו היא הדבר הכי נכון עבורכם. זכרו כי תקופות חדשות וטובות מחכות לכם. סמכו על עצמכם. אם הבטן שלכם אומרת לכם לקום ולפעול, אל תחכו שהדברים יקרו.
זכרו כי אתם אלה אשר צריכים בפועל לעשות את הצעד הזה. לעתים קרובות דלת אחת צריכה להיסגר מאחוריכם לפני שהדלת הבאה לפניכם תוכל להיפתח במלואה. קלף זה אף מציין זמן לשינוי או מעבר באמצעות התרחקות ממשהו. בדיוק כמו שזחל צריך להפוך לגולם לפני שהוא הופך לפרפר יפהפה, כולנו צריכים לשנות את עצמנו בחיים מעת לעת. במיוחד כאשר נמאס לחיות את אותה שגרה יומיומית שאינה מובילה למקום מסוים. כך מגיע הזמן שלכם לצאת למסע שיעזור לכם לקבל הבנה עמוקה יותר על החיים בכלל. לעתים כאשר מופיע הקלף זה מעיד על כך שאתם אולי לא מרוצים ממשהו בחיים שלכם, ומרגישים צורך לחוות ולשאוף אל מטרה גבוהה יותר בחיים. ייתכן אף שבחנתם את האפשרויות שלכם, הסתובבתם ועברתם מבחינה אחת לאחרת, טעמתם את היין בכל הכוסות, כל זאת כאמצעי לברר מה אתם באמת רוצים בחיים. אתם חווים כעת תחושת מיצוי, או מגיעים להכרה שאתם חייבים להתרחק ממה שמוכר. וההכרה היא שאושר אמיתי לא יימצא במה שכבר יצרתם. לא פעם כאשר מגיע הקלף זה, הוא מצביע על כך שאתם ככל הנראה עייפים מהדברים הארציים, ועומדים לצאת למסע הרבה יותר רוחני. ואם זה המקרה, אז תהיו שמחים, כי השינוי קורה בדיוק כאשר אתם הכי צריכים אותו, ולא רגע אחד לפני. בהצלחה. קלף 10 מטבעות, 10 מחומשים. בפשט הקלף הזה נקרא עושר, אבל אנחנו לא עוסקים בפשט. הקלף הזה עוסק בקביעות ובסיפוק. הקלף מראה שכל מה שהשקעתם בו במשך זמן רב ישתלם בעתיד. זה מצביע על כך שהכל יסתדר בסופו של דבר, שכן תמיד שמרתם את הכל ואת כל המצב לטווח הארוך. תמיד חשבתם על הטווח הארוך ובחרתם לא לעשות קיצורי דרך. המורשת שלכם בטוח תעמוד עוד הרבה זמן. זוהי הקלה, כי הדרך להגיע לכאן הייתה מלאה בעשייה ואתגרים, מה שהופך את נקודת המסע הזו למתוקה עוד יותר. בקלף רואים גבר קשיש המסוגל לשבת ולהירגע, תוך שהוא צופה בחיי הילדים שלו והנכדים שלו. הסיפוק שהוא שואב מההישגים שזור באושר של הילדים שלו. המשמעות של 10 המחומשים מתייחסת גם לאושר שאתם חוויתם, כי נתתם זרעים רבים של אושר ושיתפתם בחייכם המון אנשים אחרים, במיוחד בני משפחה וקרובים. זה מצביע על החשיבות של האנשים האלה בחייכם. הסמליות של קלף זה מושרשת הן בהצלחה כלכלית והן ביציבות. זה מראה על שפע וחוסר מאבק כלכלי, וזה גם מפציר בכם לקבל החלטות שיהיו לא רק תוצאות חיוביות בהווה, אלא גם לטווח הארוך. ההחלטות שתקבלו צריכות להניב תוצאות חיוביות שיחזיקו מעמד לדורות רבים, ויזלגו גם לצאצאים שלכם. 10 המחומשים הוא קלף חיובי מאוד. זה יכול להצביע על כך שהרצונות החומריים שלכם יענו באופן עליו לא הייתם חושבים שאפשרי אפילו, ושדברים יתנהלו טוב מאוד עבורכם. באופן כללי הקלף אומר שיש לכם הרבה על מה להודות. מערכות יחסים מכל הסוגים, כספים, בריאות, הכל אמור להתקדם היטב. תחשבו איך הגעתם למצב המאושר הזה. עכשיו זה הזמן לשאול את עצמכם, מה אתם רוצים שתהיה המורשת שלכם? ובזכות מה אתם רוצים שיזכרו אתכם? אתם המחברים של הסיפור שלכם, ואתם יכולים לבחור איך אתם מיוצגים. זכרו כי ברגע שאתם לא שם, רוב האנשים יזכרו אתכם בגלל איך שתרמתם להם להרגיש, ואיך שגרמתם להם להרגיש, ומה שעשיתם בחיים שלכם, ולא מה היה הרכוש שהיה לכם. לכן נצלו את המיטב והקפידו לשתף במה שיש לכם, גם אם זו רק מילה טובה שנאמרת למישהו. תיתנו ותקבלו בחזרה הכל, מכל הלב. בהצלחה. 9 מטות. קלף זה יכול להעיד על חרדה ודאגה בעקבות עומסים ולחצים, ועל הפחד והחשש שלא תעמדו בלחצים האלה. קלף זה מתאר מבחן של אמונה ושואל את השאלה, האם אתם חזקים מספיק כדי לעמוד בכל מה שאתם מאמינים בו? למרות שאתם קצת עייפים, אתם חייבים לפעול תמיד על פי האמונה שלכם שתוביל אתכם להצלחה. חשוב לזכור כי במצבים של דאגה וחרדה, הצעד הראשון והטוב ביותר הוא לעתים קרובות לקחת נשימה עמוקה ולהירגע. אל תיתנו לדברים מהם אתם מודאגים להכריע אתכם. החוכמה היא לקחת כל דבר כמו שהוא, ובנוסף לקחת את זה שעה אחת בכל פעם. לא להעמיס ולא לתת לזה להעסיק אתכם במהלך יום שלם. אם תתחילו לקחת את כל הדברים בפרופורציה הנכונה,
הסבירות היא שלפחות חלק מהדרגות שלכם יתבררו כדמיוניות. תנסו לפרוס את מה שמדאיג אתכם לפרטים. נסו להבין מאיזה חלק אתם פוחדים במיוחד או חוששים במיוחד. לאחר מכן חישבו, מהי הסבירות בפועל להתרחשות של אותה דאגה? נחמו את עצמכם, ואם אתם צריכים עזרה, אל תהססו לבקש אותה. בקשת עזרה היא סימנו של אדם חזק. הרעיון המרכזי בקלף הוא, אם בהתחלה לא תצליחו, אז נסו שוב, ואם לא, נסו שוב. כי רק מהטעויות והאתגרים שלנו, יש לנו את החוכמה והמודעות ללמידה וידיעה בעתיד. זכרו כי אתם עכשיו חייבים לתת את הדחיפה האחרונה, כדי להגיע לסוף. אל תוותרו, אל תתייאשו, אל תרימו ידיים, ואל תיתנו לחששות ולדאגות שלכם להטריד אתכם. קחו נשימה עמוקה ותיתנו את הכל. 8 גביעים. קלף 8 הגביעים מתאר מסע של שחרור מהעבר והתקדמות אל הפרק הבא בחיים. כאשר קלף זה מגיע, לרוב הוא מדבר על מצב של בחירה, ומצביע על כך שככל הנראה תבחרו לעזוב מצב שכבר לא עובד לכם. בין אם זו זוגיות, או מקום עבודה, או אפילו אזור מגורים. ייתכן ואתם חשים מעט עצב, אבל הפרידה הזו היא הדבר הכי נכון עבורכם. זכרו כי תקופות חדשות וטובות מחכות לכם. סמכו על עצמכם. אם הבטן שלכם אומרת לכם לקום ולפעול, אל תחכו שהדברים יקרו. זכרו כי אתם אלה אשר צריכים בפועל לעשות את הצעד הזה. לעתים קרובות דלת אחת צריכה להיסגר מאחוריכם לפני שהדלת הבאה לפניכם תוכל להיפתח במלואה. קלף זה אף מציין זמן לשינוי או מעבר באמצעות התרחקות ממשהו. בדיוק כמו שזחל צריך להפוך לגולם לפני שהוא הופך לפרפר יפהפה, כולנו צריכים לשנות את עצמנו בחיים מעת לעת. במיוחד כאשר נמאס לחיות את אותה שגרה יומיומית שאינה מובילה למקום מסוים. כך מגיע הזמן שלכם לצאת למסע שיעזור לכם לקבל הבנה עמוקה יותר על החיים בכלל. לעתים כאשר מופיע הקלף זה מעיד על כך שאתם אולי לא מרוצים ממשהו בחיים שלכם, ומרגישים צורך לחוות ולשאוף אל מטרה גבוהה יותר בחיים. ייתכן אף שבחנתם את האפשרויות שלכם, הסתובבתם ועברתם מבחינה אחת לאחרת, טעמתם את היין בכל הכוסות, כל זאת כאמצעי לברר מה אתם באמת רוצים בחיים. אתם חווים כעת תחושת מיצוי, או מגיעים להכרה שאתם חייבים להתרחק ממה שמוכר. וההכרה היא שאושר אמיתי לא יימצא במה שכבר יצרתם. לא פעם כאשר מגיע הקלף זה, הוא מצביע על כך שאתם ככל הנראה עייפים מהדברים הארציים, ועומדים לצאת למסע הרבה יותר רוחני. ואם זה המקרה, אז תהיו שמחים, כי השינוי קורה בדיוק כאשר אתם הכי צריכים אותו, ולא רגע אחד לפני. בהצלחה. 8 מטבעות. קלף זה מציין זמן בו אתם ככל הנראה צריכים לעבוד קשה ולהתמקד לחלוטין במשימות שלכם. זה לא בהכרח מצב שלילי, אבל זה אומר שאתם צריכים באמת לשאוף להיות הטובים ביותר. המשימה שאתם צריכים לבצע יכולה להיות אישית או מקצועית. לא משנה באיזה סוג משימה מדובר, אל תפחדו לבקש עזרה אם אתם צריכים אותה. קלף זה מתייחס למאמצים שאתם נוקטים. יש אפשרות שיהיו הרבה דברים שאתם צריכים לטפל בהם. עבודה קשה היא אמנם חיונית, אבל אתם עדיין צריכים למצוא איזון. הקלף בא לומר לכם להמשיכו לטפל בכל הדברים מסביב, כי כבר שתלתם את הזרעים ועכשיו הם גדלים, והשלב הזה הוא מאוד משמעותי, לכן חובה להמשיך ולטפל. אבל הקלף בא להזהיר אתכם ולומר לכם שאתם חייבים להיות זהירים ולא פזיזים, מכיוון שהרבה תהליכים מסביב נמצאים עדיין בשלבים של צמיחה. ואם תרוצו קדימה ותתחילו לנקוט בפעולות בלי לדעת בדיוק מה אתם עושים, ייתכן ותעשו טעויות. בכל הנוגע לעבודה. אם אתם מחפשים עבודה, ככל הנראה תמצאו מקום עבודה אשר יהיה תובעני מדי עבורכם. לכן לפני קבלת ההחלטה עליכם להיות בטוחים בעצמכם שתוכלו למלא את התפקיד, או מאידך שאתם אכן רוצים את התפקיד הזה. לאלו מכם המועסקים כיום, נראה כי תהיו אחראים על ביצוע משימות נוספות ותקבלו אחריות נוספת. שוב, לעולם אל תהססו לבקש את עזרת עמיתכם לעבודה. במונחים של אהבה. ייתכן והעבודה שלכם משפיעה על מערכת היחסים שלכם. חשוב לזכור כי לא משנה עד כמה העבודה שלכם תובענית, אתם חייבים להקדיש זמן לקשרים הרגשיים שלכם עם אנשים אחרים.
בענייני כספים, קלף זה עשוי להצביע על סיוע כספי שקיוויתם לקבל. והסיוע הזה ככל הנראה יגיע הרבה יותר מהר ממה שחשבתם. רק אנא מכם, אל תבזבזו את הכל במקום אחד. הכסף שחיכיתם לו, יש לו מטרות אחרות לגמרי. קלף 6 גביעים. קלף זה מייצג בדרך כלל נדיבות, עושר, נאיביות, ילדות. זה יכול לרמוז על הרצון לחזור לתקופה מאושרת יותר. בין אם זה היה כשהייתם ילדים, נערים, נערות, מתבגרים, חיילים. הקלף הזה עשוי להצביע על הצורך לחזור לילד הפנימי שלכם ולאמץ את הסקרנות התמימה הזו שיש לילדים. כשאתם מתחברים לזיכרונות טובים מהעבר, אתם נזכרים בתקופות עושר פשוטות וממלאות. אתם מוזמנים לאמץ את האנרגיה הזו, להביא אותה אליכם על הרגע הנוכחי הזה. פעמים רבות זיכרונות מהעבר משקפים את ההיבטים של עצמנו אשר נעלמו במהלך השנים. אתם עשויים להרגיש שההיזכרות בזמנים אלו היא הדרך היחידה עבורכם להרגיש מאושרים. כשקלף זה מגיע, הוא מעיד על כך שאומנם אתם יכולים להסתכל על העבר בעין שמחה, אך עליכם להימנע מלגור בעבר. קלף 6 הגביעים יכול לומר שאתם חוזרים אל מקום מוכר. יכול להיות שאתם חוזרים לעיר הולדתכם, בית של חבר ותיק, בית הספר, או כל מקום שיש לו משמעות רבה עבורכם. אתם כמו מבקשים להתחבר מחדש עם אנשים מהעבר שלכם. החזרת זיכרונות ישנים מזכירה לכם את הילדות שלכם, תקופה שבה הדברים היו פשוטים יותר. קלף זה יכול גם להצביע על כך שאולי סבלתם מהפסד מסוים או אכזבה זו או אחרת, ואתם כרגע עושים את המסע הביתה. אתם מסתכלים אל העבר כדי למצוא את התשובה למשבר או לאתגר שאתם מתמודדים איתו עכשיו. ייתכן אף שאתם פשוט מחפשים את הנוחות והחום של אנשים שאוהבים אתכם ללא תנאים, וכך אוספים כוחות כדי להתמודד עם הניסיונות שעומדים לפניכם. קלף זה הוא קלף על נוסטלגיה, הסתכלות לאחור על איך דברים בעבר היו. זה יכול להיות קשור אך לא תמיד בילדות או בתקופת הילדות. קלף זה בא להזכיר לכם לא לבזבז יותר מדי זמן ומאמץ במחשבה על הימים הטובים. לכולנו יש זיכרונות שמחים להרהר בהם מעת לעת. אבל אם נתחיל לחשוב שהטוב מכל כבר קרה, איך נוכל לצפות לדבר טוב מכל שיקרה? העבר מקומו בעבר. חישבו עליו כעל אלבום תמונות של ילדות תמימה, ותמיד תאכלו לעתיד מברך וחדש. קלף 3 חרבות. כן, הוא ויזואלית, הוא הרבה יותר ממה שהוא באמת. 3 חרבות מייצג את ההכרה בכאב. נראה כי לעתים אנשים מעדיפים לבעוט את הכאב מתחת לשטיח, במקום להכיר בו ולהתמודד איתו. קלף זה בא לומר לכם שלא לפחד להתמודד. קלף זה מבקש מכם להתמודד עם האמת הקשה שייתכן ואפילו התחמקתם ממנה. נראה כי צפויה לכם תקופה מעט כואבת, אבל כדי להמשיך ולצמוח אתם חייבים קודם כל להתמודד. נסו לראות את התמונה כולה וחישבו על פתרונות. זכרו שאין למהר ולפעול, ומאידך גם לא לפעול מתוך כעס. לעתים קלף זה יכול להצביע על פרידה כואבת, דחייה או תחושת צער עצומה. אם אתם כואבים בפנים או שאולי פגעתם באחרים, ייתכן והרגשתם מבגדים או שחשביתם חוסר אמון, הקלף הזה יכול לדבר על הרגשות האלה. רק זכרו, זה לא כל כך קשור לרגשות עצמם, אלא למה שהרגשות מייצגים. איזו אמת מסתתרת בסבל שלכם? ומה ניתן ללמוד מהמצב? ברגע שאתם אפשרים לרגשות שלכם לזרום דרככם מבלי לחשוש מהם, תוכלו לראות את התמונה כולה. קלף זה יכול להצביע על בעיות רגשיות עמוקות מאוד שיש לטפל בהם לפני שתוכלו להמשיך הלאה. הכחשת הכאב אינה גורמת לו להיעלם. עם זאת, יש לשים לב לאיזון. הרשו לעצמכם לחוות כל כאב שעולה כעת, אך אל תתפלשו בו. זכרו כי בסופו של יום, סליחה היא הנכס הגדול ביותר שלכם כדי להתקדם. בין אם זו סליחה לעצמכם על הפעולות שעשיתם, או סליחה כלפי מי או מה שגרם לכם לכאב זה או אחר. מלך המטות, קלף המזוהה עם מזל טלה. קלף מלך המטות מייצג אנרגיה טהורה. בניגוד לשאר קלפי המטות, קלף זה אינו מתמקד ביצירתיות טהורה. במקום זאת, המלך הזה למעשה נוטה הרבה יותר לקחת רעיון,
וליישם אותו באופן נחרץ בעצמו. ברגע שהמלך מציב לעצמו מטרה מסוימת או יעד מסוים, הוא דובק בו ומבטיח שהמטרה או היעד יהפכו למציאות. הוא אינו מפחד מאתגר, והוא רואה בו פשוט עוד הזדמנות ליצור פתרונות. קלף זה מסמל אנרגיה נבונה, פתוחה, חיובית והרפתקנית. זה יכול להצביע על שפע של אנרגיה בה אתם נוטים להשתמש בחיים. קלף זה מצביע על כך שכאשר אתם עומדים מול אתגרים שונים, בין אם גדולים ובין אם קטנים, אתם מקבלים פרץ אנדרנלין טבעי וצולחים את האתגר ללא קושי. כן, כך גם בכל מה שקשור לפתרון בעיות בחיים. נראה כי כאשר מגיעה בעיה כלשהי, אתם מביטים על אותה בעיה בעיניים ואז פורצים לקראת פתרונה. בתחום הרומנטי, אם אתם במערכת יחסים, קלף זה בא להעיד שהאהבה ביניכם היא נלהבת ועמוקה. אם כי לפעמים אתם עדיין מתווכחים על אין ספור נושאים במקום להגיע לפתרון. בנושא הקריירה, קלף זה יכול לאותת על הצלחה וכבוד. סביר להניח שאתם נמצאים בתפקיד מפתח כלשהו. ייתכן אף שאתם מנטורים לעובדים אחרים. נראה אף כי הסובבים אתכם עשויים לראות בכם כאדם הראוי לשבח עם מוסר עבודה גבוה והוגנות. כשמדובר בכספים, קלף זה בא לומר לכם שאתם טובים בניהול כספים. סביר להניח שאתם במצב יציב, ואף יכולים לחסוך במידת הצורך. חיסכון בכסף יכול להיות חכם, אבל לעתים דווקא הוצאת כסף, במיוחד על אחרים, יכולה להיות ולהראות כסוג של מחווה והערכה. תחשבו על זה, ובהצלחה. זהו, עד כאן לגבי הקלף השבועי שלנו, ואני אפגש בשבוע הבא, וגם בהמשך השבוע עם ההפתעה הקטנה שמחכה לכם, ושוב, לא לשכוח, למטה, והמון אהבה, ולאהוב ולאהוב ולאהוב. שבוע טוב.